הדיבייט הזה. קלאש ראשון, האם זה לגיטימי לאסור אומנות שפוגעת ברגשות הדתיים? קלאש שני, באיזה מעולמות מתקיים יותר דיון? לפני שאני אכנס ואצלול ממש לתוך קלאשים האלה, אני רוצה להתייחס באופן ספציפי למה ששי אמרה. אז קודם כל, אני חושבת ששי לא ממש הבינה את הנקודה של תמיר לגבי קבוצת הכדורגל. היא אומרת, אז מה שאתם אומרים זה שכדורגל זה כמו דת. לא, זה ממש לא מה שאנחנו אומרים. הנקודה היא שדת היא חלק מזהות של אדם. קבוצת כדורגל היא גם חלק מזהות של אדם. אבל אנחנו טוענים שפגיעה ברכיב מסוים מזהות של אדם אינה שווה לפגיעה באדם עצמו. אוקיי? עכשיו, הקריטריון של מתי אנחנו פוגעים בחופש הביטוי, מתי אנחנו מונעים מאדם להגיד משהו מסוים, זה אם הוא פוגע בבן אדם ספציפי, אוקיי? אם הוא מסית כנגדו, אם הוא אומר משהו שיכול להתפרש כקריאה לפגיעה באדם הזה, אוקיי? יש לנו קריטריון מאוד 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 חמור, זה מקרים מאוד מאוד ספציפיים שבהם אנחנו פוגעים בחופש הביטוי. מה שתמיר ניסה להסביר לכם בעזרת ההשוואה, היא זה שהמקרה הזה הוא לא אחד מהמקרים האלה. אוקיי? עכשיו, בנוסף, כל העניין הזה שניתן לייצר דיון, גם לא באמצעות אמנות, אלא באמצעים אחרים, כמו ראיונות וכתבות. נכון, אבל שוב, אנחנו מתייחסים כאן ללב הטיעון של תמיר. לב הטיעון של תמיר הוא שלמה דווקא פרובוקציה היא דרך נכונה להעביר את המסר. אוקיי? למה למשל אנחנו צריכים את מצעד הגאווה? האם אנחנו לא עושים כתבות וראיונות עם אנשים מהקהילה הגאה? האם אנחנו לא יודעים שזה קיים? כן, אנחנו יודעים שזה קיים. אבל כשמגיע מצעד הגאווה, יש לנו אירוע שהוא פרובוקטיבי, שאנשים מדברים עליו ושהוא מייצר את השיח. ובגלל זה, בדיוק כמו שתמיר הסביר לכם, פרובוקציה היא הדרך היחידה להעלות דיון לשיח הציבורי הכללי, כפי שהוא יראה לכם, ולא רק במסגרות סגורות, וזה בדיוק מה שהאומנות נותנת לנו. עכשיו בואו ניכנס באופן יותר ספציפי למה קרה בדיבייט הזה, ננסה לעשות קצת סדר. אוקיי, אז קלאש הראשון, קלאש הלגיטימיות. האם לגיטימי לאסור את האומנות שפוגעת ברגשות הדתיים? מם אחד באים ואומרים לנו, דת היא חלק מהאישיות, אוקיי? ופגיעה בדת כמו כפגיעה באדם עצמו. אופ אחד אומרים לנו, תקשיבו, זה מטלטל את תפיסת עולמם, אבל זה לא פוגע בהם בפועל. מם שתיים אמרו לנו, תראו, אנחנו מגבילים לפעמים את חופש הביטוי, הם לא בדיוק נתנו לנו את הקריטריון הברור של מתי זה קורה, רק אנחנו נתנו לכם את הקריטריון הברור של מתי זה קורה, בדיוק כאשר פוגעים באדם ספציפי או מסיתים נגדו, אוקיי? עכשיו, מה שמם שתיים אומרים לנו, בגלל שמדובר במיעוטים, אנחנו צריכים יותר להיזהר. עכשיו, על זה תמיר כבר ענה לכם ואמר, ספציפית דווקא במיעוטים, אנחנו צריכים לנהל את הדיון הזה. אוקיי? בגלל שאנחנו רוצים לערב אותם בשיח, אנחנו רוצים שהם יהיו חלק מהחברה, אוקיי? בדיוק בגלל זה אנחנו צריכים לעשות אומנות שעוסקת בנושאים האלה. בגלל שכפי שמם אחד הגדירו לנו, מטרת האומנות היא לערר דיון ומחשבה ושיח בחברה. עכשיו, כן. הדיון בגרינרום משמעותית יותר פרובוקטיבי מאשר הגמר, אבל הוא לא מקדם אותנו באותה מידה כמו שהגמר, בו שאנשים, מקום שבו אנשים מצליחים לחדד את המצוין, מצוין, תודה. זה מוביל אותי בדיוק לנקודה השנייה שלי של באיזה עולם מתקיים יותר דיון. אוקיי? אז מם אחד כבר אמרו לנו, מדובר בדיון עקר, זה גם ה-POI של שי, בגלל שהאומנות הזאת מדירה את הדתיים מהשיח ולכן הם לא רוצים להשתתף. אז קודם כל, אנחנו לא מסכימים שכל הדתיים הם מקשה אחת שהם לא מוכנים להשתתף בשיח ברגע שיש משהו שפוגע ברגשות שלהם. אוקיי? אנחנו רואים שאנשים דתיים כן משתתפים בדיונים האלה. אוקיי? ועובדה שהדברים האלה נידונים בתקשורת, נידונים ברשתות החברתיות. מגיעים אנשים מהקהילה הדתית כדי להגיב על הדברים האלה. וכמו שתמיד אסביר לכם, מתפתח דיון מאוד רחב ודיון ציבורי בנושאים האלה. אוקיי? אז אנחנו לא מסכימים שדתיים פשוט יוצאים מהשיח ברגע שיש משהו שמעליב אותם. כן, ידעת. סימון, אנחנו אפילו לא חייבים להצליח נקודת דיון בדיבייט הזה. ברגע שהראינו כאן שיש כאן פגיעה שאנחנו אוסרים עליה גם בסטטוס קוו, לשם הטוב ולכל שאדם מתנהל בחברה, זה מספיק לנו, ייתכן שגם פגיעות כאלה מייצרו דיון בחברה, ואנחנו עדיין לא מאשרים אותם, ולכן מספיק לנו להצליח לשאלה הראשונה. אוקיי, אז כאמור, כמו שאמרנו קודם, אנחנו טוענים שרכיב בזהות של בן אדם לא שווה לשם הטוב של האדם הזה, אוקיי? כפי שזה, אוקיי. כנראה שלא הסברנו את זה מספיק. כמו שאמרנו, יש הרבה רכיבים בזהות של אדם, אוקיי? אמנם דת היא רכיב גדול מזהות של אדם, אבל גם
אנשים אחרים, האהדה שלהם לקבוצת כדורגל מסוימת, או עצם זה שהם חילונים והם מאוד מאמינים בדרווין, זה דברים שגם הם מאוד קרובים לליבם ומהווים חלק מהזהות שלהם. אנחנו לא אוסרים התבטאויות מהסוגים האחרים, אוקיי? אנחנו מותר לנו להגיד דברים רעים על קבוצות כדורגל, מותר לנו להגיד דברים רעים על דרווין, ולכן אנחנו לא מאמינים, לא מבינים למה ספציפית כל ההסבר של עידן לגבי זה שדת הוא ספציפית יותר חשוב, יכל להיות בדיוק באותה מידה מוכל על הדברים האחרים האלה, ולכן הוא לא הבדיל לנו במידה מספקת למה דת ספציפית היא הדבר שאנחנו צריכים להתייחס אליו פה. אוקיי. לא. אוקיי, עכשיו, למה הדברים האלה בעצם מקבלים את המקום הזה ולמה אנחנו צריכים ספציפית את האומנות, אוקיי? כי קודם כל, כמו שתמיר הסביר לכם, יצירת אומנות אחת היא לא חיה בוואקום, אוקיי? יש לנו שיח שהוא מתפתח בעזרת אומנות ואומנות שמדברת אחת עם השנייה, אוקיי? אומנות מייצרת אומנות נוספת. יש דיון שהוא מתפתח בין אומנים בעזרת האומנות, אוקיי? והדיון הזה מתרחב, אוקיי? לא רק בתוך הקהילות כפי שהראו לנו אף אחד. תמיר גם מסביר לכם, זה מתפתח בתקשורת, זה מתפתח ברשתות החברתיות, אוקיי? ובסופו של דבר, מה שאנחנו הראינו לכם באופן ייחודי בדיבייט הזה, הוא לא רק שלא לגיטימי לאסור את הפגיעה, סליחה, לא רק שלא לגיטימי לאסור את האומנות מהסוג הזה, אוקיי? אלא בגלל שזה פרובוקטיבי, זה רק לא רק שלא אסור לעצור את הדיון הזה, בגלל שזה לא פגיעה באדם עצמו וזה לא מהווה הסתה, אלא גם בגלל שזה פרובוקטיבי ובגלל שזה מייצר את הדיון, זה בעצם מהווה את מטרת האומנות, וזה מה שאנחנו באים לעשות. תודה, אני קוראת לכם להתנגד.